סימן קצ"ד סעיף א', מה הדין בשלושה אנשים שישבו ואכלו יחד ובאופן עקרוני חייבים בזימון, אלא ששלושתם שכחו ולא זימנו, ברכו ברכת המזון, לאחר ברכת המזון הם נזכרו שהם לא זימנו, האם הם יכולים לזמן עכשיו לאחר ברכת המזון או לא? נלמד בעזרת השם שזימון שייך רק לפני ברכת המזון, לא אחרי ברכת המזון. מהסיבה הפשוטה, כי מה זה זימון? הם מזדמנים ומכינים את עצמם יחד לזמן, לברך, להודות לקודש ברוך הוא. זה זימון. מזדמנים, מזמינים את עצמם ומתאחדים לברך את הקודש ברוך הוא בברכת המזון. אז מתי שייך זימון? רק לפני, לא אחרי. מה קורה אבל באופן שאחד מהם בלבד שכח וברך? שלושה אנשים אכלו יחד, אחד מהם שכח וברך ברכת המזון לפני השניים האחרים, והשניים עדיין לא בירכו. באופן כזה שרק אחד מהם קדם וברך, השניים שלא בירכו יכולים לצרף גם את אותו שכבר בירך, שהוא גם יענה אף אפי שהוא כבר לאחר ברכת המזון. אלא אם כן הוא זימן עם אחרים, הוא הצטרף אל אחרים והוא זימן איתם, שאז מכיוון שהוא זימן, אספקה ממנו בכלל חוי וזימון, והוא לא יכול גם להצטרף לשניים הנותרים. זה פחות או יותר סעיף א', אני אקרא בפנים. אומר השולחן אורך, שלושה שאכלו כאחד, הם חייבים בזימון, אבל שכחו וברך כל אחד לעצמו, הדין הוא שבטל מהם הזימון, ואין יכולים לחזור ולזמן למפרע. כי מה הם יזמנו? אני אקרא את המשנה ברורה. דלמה יזמנו זה את זה? הרי כבר ברכו ברכת המזון. ואין לשון זימון, אומר המשנה ברורה בסעיף קטן א', מה זה לשון זימון? שאחד יזמן השניים שיהיו מוכנים ומזומנים להצטרף יחד לברכת המזון, אבל לא כשהוא כבר בירך, בירך אז גמרנו, פקע מהם חוי וזימון. וכן, ממשיך השולחן אורך, לא רק אם שלושתם בירכו, אלא גם אם שניים בלבד מהם בירכו, אז הדין הוא שאף על פי שאחד לא בירך, מכיוון ששניים בירכו, פקע מהם חוי וזימון. אבל אם שכח אחד מהם וברך, ושניים לא בירכו, השניים יכולים לזמן עם השלישי, אף על פי שכבר בירך. אף על פי שהשלישי כבר ברך, הוא יכול להצטרף עם השניים הנותרים, ולומר, ברוך שאוכלנו משלוי, והם יוצאים ידי חוי וזימון, אבל הוא לא יוצא ידי חוי וזימון, כי הוא כבר ברך. אבל זה הכל עם השלישי, עם האחד בירך ללא זימון. אבל אומר הרמו, ואם האחד זימן עם שניים אחרים, אף השניים הנשארים מהקבוצה הקודמת, אינם יכולים לצרף איתם את השלישי, לזמן ביחד איתו. ונעבור לסעיף ב'. בסעיף ב' נלמד שכאשר שלושה אנשים אוכלים יחד, ואחד מהם יצא החוצה, הם קוראים לו, בוא תחזור ונזמן. הוא לא צריך לשבת איתם יחד. מספיק שהוא עומד על הפתח, הוא מצטרף איתם לזימון. זה הכל בזימון של שלושה. בזימון של עשרה, הוא צריך לשבת איתם יחד, ואז הוא יכול להצטרף איתם לזימון. אני אקרא בפנים. שלושה שאכלו, ויצא אחד מהם לשוק, קוראים אותו ומודיעים לו שרוצים לזמן, כדי שיכוון ויצטרף עמהם ויענה עמהם ברכת זימון, ויוצאים ידי חובתם, אף על פי שאינו בא ויושב עמהם. אפילו הוא עומד על הפתח של החדר. בכל זאת הוא מצטרף איתם לזימון. ויענה מילה בגימל. אבל בעשרה, כיוון שצריכים להזכיר את שם השם, אינם מצטרפים עד שיבוא וישב עמהם. ונעבור לסעיף ג'. סעיף ג' נלמד, מה הדין שלושה שאכלו, ורוצים לזמן. אבל יש בעיה, אף אחד לא יודע ברכת המזון בשלמות. ראובן יודע את הברכה הראשונה, שמעון את הברכה השנייה, לוי את הברכה השלישית.
אבל אף אחד לא יודע את הכל. את הברכה הרביעית אף אחד מהם לא יודע. לא ראובן, לא שמעון, לא לוי. יזמנו או לא? יזמנו. ומה? כל אחד יוציא את חברה בברכה שהוא יודע. אם כל אחד יודע רק חצי ברכה, זה לא. כי אין ברכה לחצאים. אבל אם כל אחד יודע ברכה שלמה, הוא יכול להוציא את חבריו באותה ברכה שהוא יודע. מה עם הברכה הרביעית? היא רק דרבון, הוא לא צריך בכלל. אני אקרא. ג' שאכלו כאחד, ואין אחד מהם יודע כל ברכת המזון. אלא אחד יודע ברכה ראשונה, השני יודע את השנייה, השלישי יודע את הברכה השלישית, חייבים בזימון. ומה? וכל אחד יברך הברכה שיודע. ואף על פי שאין בהם מי שיודע ברכה רביעית, ברכה רביעית אף אחד מהם לא יודע. אין בכך כלום. אבל החצאין, זה הכל, אם כל אחד יודע ברכה מושלמת, אבל אם אחד יודע רק חצי ברכה, זה לא. אין לברך לחצאים, אם אחד לא יודע רק חצי ברכה, שאין ברכה אחת מתחלקת לשתיים. מה הדין? יש לו רק אפשרות לברך ברכה אחת בלבד, לא יותר מברכה אחת. יברך ברכת המזון או שהברכות מעכבות זו את זו. אז כתוב במשנה שיש בזה מחלוקת. האם הברכות מעכבות זו את זו או לא? האם ברכה אחת יברך או לא? ולעניין דינה, אם אכל כדי סביעה דחיוב ברכת המזון שלא מדעת תורה, יש להחמיר כשיטה הזו שגם ברכה אחת מברכת המזון שווה. ברכות לא מעכבות זו את זו ולברך.